אתה קורא בעיתונים על התפרצות הרגעש בסיציליה, על קבורתם של שני כפרים שלמים בצ'ילי או בהודו. כשאתה קורא בעיתונים אתה שואל את עצמך מדוע, מדוע זה שווים העיקרים דווקא למדרונות אשר בגדו, מדוע זה אינם נסים משם ומחפשים מקום יותר בטוח שבו יוכלו סוף סוף לחיות בשקט אחת ולתמיד. הרי אחת לכל כמה שנים, כך בפירוש כתוב בעיתונים, שוב תתפרץ הלבה מן ההר ותאיים לקבור את כל הכפר. מדוע זה לחזור הם מתעקשים, מדוע את הכפר אינם נוטשים. אחת ולתמיד יש לפעמים אתה פוגש תייר והוא שואל אמור נא לי מדוע, מדוע מתעקשים אתם לחיות לפתח הר הגש. הרי אפשר למצוא בעולם פינות שקטות ללא אשן ורעש ואדמה מוצקת וטובה שלא תרעד מתחת רגליכם. מדוע זה אינכם נסים משם ומחפשים מקום יותר בטוח שבו תוכלו סוף סוף לחיות בשקט אחת ולתמיד. כל כמה שנים כך בפירוש כתוב בעיתונים, שוב מתפרצת לבה מן ההר ומאיימת שוב על כל הכפר. מדוע זה אתם כה מתעקשים, מדוע את הכפר אינכם נוטשים. אחת ולתמיד. ואז פתאום אתה מבין אותם, את העיקר שעל הצ'ימבורסו ואת האם שעל הפוג'יסן וילד על הווזוב. גם הם יודעים ודאי שבעולם פינות שקטות יותר מהר הגש ואדמה המוצקה מזו שבה קבורים בתי אבותיהן. גם הם היו אולי נסים משם ומחפשים מקום יותר בטוח שבו יוכלו סוף סוף לחיות בשקט אחת ולתמיד. וקים למדרונות ההר ומקווים אולי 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 מחר, ומחכים ליום שעוד יבוא שבו ההר ישקוט מזעקו.